קחו דוגמה את אליעזר עבד אברהם. אצל אליעזר עבד אברהם כתוב שכשאברהם אבינו שלח אותו להביא אישה לבנו ליצחק, אומר לו אליעזר לאברהם, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי, להשבת בנך שמה? תגיד לי, אם האישה לא תרצה לבוא איתי, מה אני אעשה? אומר לו אברהם אבינו, ישמר לך פן תשיב את בני שמה. אסור לך. שמה כתוב, אולי, שמה כתוב, אולי, אליי כתיב. שמה כתוב, אולי עם וב, סליחה. אולי עם וב. אתם יודעים איפה כתוב את המילה אליי, שחזל למדו אולי אליי? זה מילים שאני אומר לכם, זה הגרע, גם נבין לה. איפה כתוב אליי? הרי חזל אומרים, אולי אליי כתיב. כאילו אליעזר אמר לו, אליי, למה אתה מחפש אישה? יש לי את הבת שלי. ואז אברהם אמר לו, אין ארום מתדבק וברור. הגרא אומר, שים לב, איפה התורה כתבה את זה? אומר הגאון מווילנה. בסיפור שאליעזר עבד אברהם מספר ללבן, שם התורה חוזרת על כל הסיפור, שם כתוב אליי. שואל הגרא, למה זה כתוב פה? למה זה כתוב בהתחלה אליי בלי וב? למה כתוב בסוף? אומר הגרא, רק עכשיו שאליעזר כבר יצא מהנגיעה שלו, כי הוא יודע שכבר הבת שלו אין סיכוי שהיא תתחתן עם יצחק, כי הנה יש את רבקה, רק עכשיו הוא קלט שזה אליי, שכשהוא אמר אולי הוא התכוון אליי. הוא יצא מהנגיעה. שמעתם? כל עוד אתה עטוף בנגיעה שלך, ברצונות שלך, אתה רואה את הכל כאמת. אתה יודע מתי אתה מקבל את הפצצה? כשנגמרו הנגיעות, רבותי, אחרי שהאדם מת, אין לו יותר נגיעות, הוא נוגע רק בחול. אין יותר איפה לגוע. אין איפה לגעת. רבותיי, רק שם כשהאדם נוגע בחול, הוא מתחיל לקלוט שכל מה שהוא חי זה היה הכל נגיעות ושטויות, וכל המחשבות שלו זה בכלל לא היה מחשבות. אני שאומר לך, אני חושב ככה. אדוני, אתה הפסקת לחשוב ממזמן. רבותיי, אנשים ברחוב, אני לא צוחק אתכם, מלא אנשים או רוב האנשים ברחוב לא חושבים. אף אחד לא חושב היום. מי משתמש בשכל שלו? רק מי שעוסק בתורה הוא משתמש בשכל. כולם, רבותיי, לא חושבים. מתוך הנגיעות שלו הוא מוציא כל מיני דברים. מה, אני אומר לך, ככה אני חושב, ככה לי נראה. מי אתה שנראה לך? מה, אתה גדול דור? מה נראה לי? אני אומר לך, תשמע לי, ככה אני אומר. מי? מה אתה? אתה מאן דאמר? אתה יכול להגיד משהו? אתה מבין משהו? אתה למדת? אתה יודע בכלל מערכות כדי... מה הדיון בכלל?